שלום, אנחנו חזרנו. אנחנו אתמול, כאילו היום העלינו פרק ולא הספקנו להראות את הטבלה שיצאה, אז בואו אנחנו עכשיו נראה. זאת הטבלה. זאת הטבלה. עידן ניצח. זה אומר, אני ניצחתי, זכיתי במקום ראשון עם 2,101 נקודות. יקיר זכה במקום השני עם 2,008 נקודות. ודניאל זכה, הנה, זה דניאל, אם אתם לא מכירים. היי. אני צריך. זכה במקום האחרון עם 944 מטרים. אוקיי. אז היום אנחנו נשחק. משחק שכמעט כולם מכירים, כמעט. לא יודע, הוא פופולרי מאוד. אם אתם, נכון, אתם לא יכולים לראות כי זה מאוד בהיר. זהו. אז היום אנחנו נשחק Plants vs Zombies. רק אני אעשה את זה הפוך, כי אני יכול לשחק את זה הפוך. הם לא רואים. אמרתי לך, אני צריך להוריד. מה אתה צריך להוריד? ככה לא רואים ככה אפילו עכשיו. מצטער אם אתם לא רואים. זהו, תראה להם ככה רואים. אז רגע שנייה, אני אטפל במשהו. אנחנו נתחיל לשחק. רק אני צריך... לא, ממש לא ככה. אבל אני לא יכול לראות. זהו, ככה. חכה. אני קצת אגדיל את האור כי אני גם לא רואה. רואים מצוין, אל תדאג. הנה, יופי. הנה, רואה? טוב, אנחנו סידרנו את הבעיה. אם אתם רואים, תנו בלייקים, ואני מצטער אם משהו מפריע לכם, כי אני לבינתיים נעשה פה לשחק. ומה אתה רוצה? טומטם. כן. סחוכה. מישהו לא יודע מה אני שותה מים. עידן? אתה בא? יש כמה זומבים שמתקדמים אליי, שזה משהו רע, וקשה להסתדר. האיכות לא טובה כמו שאתם רואים, אבל לא. הוא אכל לנו צמח והרגנו אותו. שמתי פוטטו, שפוטטו זה תפוח אדמה, מי שלא יודע אנגלית כאילו. אז לא מתקדמים כל כך באנגלית, פוטטו זה תפוח אדמה. אז זה תפוח אדמה. בארצות הברית אומרים פוטטו, אבל זה לא חשוב. אנחנו מנסים פה לנצח את השלב הזה, כי השלב הזה די קשה. טוב, הוא התחלתי, הוא לא כזה קשה בשבילי, כי אני מקצוען. כי סיימתי את המשחק. אני מקצוען מאוד. במשחקים האלה אני יכול לעבור את כל השלבים, ולמה שמתי את זה פה? עידן? אז אתה בא להסתכל על כל זה? מה רציתי? לא. זה עגולה. לא. זה היה הכדור הזה. איזה כדור? טוב, כמו שאתם רואים, לבינתיים זה מתקדם טוב.
קודם אמרת, לא טוב משהו טוב? אוקיי, עכשיו זה מתקדם טוב, מקודם זה לא יצא טוב. מה שאתם חושבים, זה עידן יותר טוב מיקיר פי לא יודע כמה, אבל לא יותר לא טוב. בהרבה. לא בהרבה. טוב, לא בהרבה. אח שלו, אבל... מי אומר שיקיר לא יודע לשחק? כן, יקיר יודע גם לשחק. לא חשוב. אז לבינתיים נמחק את אלה, כי אני לא צריך אותם. איפה יש זומבי? איפה יש זומבי? וכבר ניצחת את השלב. אז זה לא מעניין מה שהוא מדבר, הוא אוכל טאקואים. הוא אוכל טאקו עם משהו... עם פרחים, צמחים, טאקו, מה זה? הוא זה רוצה ללכת אחרי הוא זה רוצה עוד טאקו, אז עכשיו אנחנו עוברים למדבר. ובמדבר אנחנו נוכל למצוא דברים. מה יש לו? די. מה? לא רואים מקלחה. רואים מה האמת, זה לא חשוב. לא, רואים את זה חלש. וואי, איזה גובה. סליחה, עידן שחק עם האור פה. כן. לא שיחקתי עם האור. סגרתי חלון. טוב, לבינתיים נתחיל לשחק. זה לא, אפשר לפתוח את הדלת הזאת? לפתוח את הדלת את החלון הזה? אפשר? לא. פעמים היה אפשר, הייתי שופט ומתאמן. לא? מה זה? בניגוד עליך אני לא יורץ כאן. דניאל. איפה מצאת את זה? לא מצאתי. כאילו קודם. ברוסיה. ברוסיה. וואו. טוב, אני רק מעמיד אותו. זה אי אפשר לעשות. יקיר, לך מפה ילד. לך מפה. אתה תוציא את המאבק שלי. תחכה, אני אצטרף. אוקיי? מי שעכשיו לא שותק, אני אומר לכם. מה? אתם לא תצטלמו. פשוט. כמו שאתם רואים, כמעט פספסתי את המטבע, אבל הצלחתי לשרוד. הם משתגעים, אז היום אנחנו נעשה לא הרבה שלבים, אנחנו נעבור את השלבים האלה ונסיים את הפרק בכך שסיימנו שתי שלבים שמההתחלה של ההתחלה. אנחנו לבינתיים פה מנסים לנצח. אני לא כל כך מצליח כי כזה קשה וכל זה, ומה שיש לי להגיד זה שאם אתם רואים פה איפה שהאצבע, יש פה איפה כמה כתוב כמה זמן יהיו הזומבים האלה. אז הזומבים האלה יהיו לא כל כך קצת זמן. טוב, יש קצת זמן כאילו בשביל זה. אז לבינתיים אני מצליח פה בגדול להרוג. בגדול? בגדול. יש לנו 700 שמשים שזה הכסף שלנו בספקנות. והשגתי יהלום! חבר'ה, השגתי יהלום. נכון, יקיר, סתם. ועכשיו ניקח את הכסף.
טוב, וקיבלנו את המפה! אני לא יודע איך להעיר בזה. סתם אני יודע. קיבלנו את המפה. אנחנו נראה לכם את המפה שלנו. כמה עולמות יש לנו. והנה זה כל העולמות. יש לנו את המדבר. יש לנו את שודדי הקריבים. ויש לנו את קריבים. יש פה את הפירמידה, השודדים, מדבר, החייזרים. רגע, שנייה. תחכה, שנייה. עולם הלילה, חוף הים, עולם הקרח, עולם מאוד מיוחד בשבילי, כי הוא חזק מאוד. טוב, בזה נסיים את הפרק. ומה שנשאר לי להגיד, שבזה נסיים את הפרק שלנו. אל תשכחו להירשם לערוץ, לתת סאב, לייק. ואם אתם יכולים... שכחנו גם לפרק... שכחנו גם בפרק הקודם לתת לנו לייק וסאב, שכחנו להגיד. אז תנו גם לפרק הזה. תעשו לייקים, סאבים, זה מאוד יעזור לנו, אפילו אחד יעזור. נוכל לעשות עוד סרטונים אם אתם אוהבים את הסדרה. תשלחו לנו רעיונות למשחקים וכל זה. אנחנו ננסה... ודניאל יענה לתגובות, למה אנחנו לא נהיה פה. כן, הוא לא תמיד יכול. מסתרים אם לוקח אולי חודשיים עד שנעשה, למה הוא לא יכול תמיד שנבוא אליו. למרות שאנחנו שכנים. כן, הוא גר בקומה אחת ואני גר בקומה שלישית. האמת היא שאני גר בקומת קרקע. כן, קומה אחת זה קומת קרקע. זה לא, קומת קרקע זה לא אחד. בסדר, הבנתי. טוב, אז יאללה ביי. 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 אל תשכחו לשים לייק וסאב. ביי.